סיימנו את החלק הראשון פה, ואנחנו יוצרים סביבון, ואנחנו רוצים לייצר עכשיו 3 טבעות. טבעת אחת שתשב בדיוק פה, בתוך השקע הזה. טבעת שנייה, זאת תהיה טבעת יותר גדולה, שתשב ותהיה בעצם הבסיס של הסביבון, וטבעת שלישית שתהדק בחזרה את הטבעת האמצעית לזה. אז בואו נתחיל. אני לוקח ומייצר סקץ' חדש, אבל אני רוצה לייצר אותו על המשטח הזה. על המשטח הזה, אני אקח את המעגל, ואני מהאמצע יוציא מעגל כלשהו. אני בכוונה לא מצמיד אותו, לא מעלה, לא שום דבר, מעגל כלשהו. ואני הולך להשתמש ב-constraint כדי להגביל אותו. אז אני רוצה שהקו הזה ישיק לקו הזה. אני בוחר את המשיק של המעגל לקו הזה, ועכשיו הוא בדיוק יושב על הקו הזה, וזה יהיה הטבעת הראשונה שלנו. עכשיו אני אקח את אותו מעגל, ואני אלחץ על offset. אלחץ על offset של המעגל הזה, ונייצר מעגל יותר גדול. נראה לי אפשר משהו מבחינה שיהיה קצת פרופורציונלי לגובה. נגיד נעשה 10, נגיד 15 מילימטר. אז 15, המטרה היא שהוא יוצא 1.5 סנטימטר מפה. זה הרעיון. המעגל השני, ונעשה עוד פעם אופסט. אבל הפעם אני רוצה לעשות משהו קצת יותר קטן. אני רוצה טבעת שתחזיק את הטבעת הזאת. היא תהיה טבעת מהודקת, משהו כזה, נגיד מינוס 3.5. משהו כזה. אז אלה יהיו 3 הטבעות, ומה שנשאר עכשיו זה לעשות להם אקסטרוד. אז finish sketch. אני אתחיל עם הטבעת המרכזית. חשוב שנבחר את כל הרכיבים של הטבעת אקסטרוד, ואת הרכיבים של הטבעת. העובי של הטבעת היא בדיוק פליי. כן, חשוב שיהיה כאן new body. כן, במקרה הזה אין בעיה, היא מתחילה מהמקום וכן הלאה. אני לא בחרתי את האמצע, הייתי צריך לבחור גם את האמצע וגם את החלק הזה, כי אני רוצה שזה יהיה מלא. אני רוצה שזאת תהיה טבעת מלאה. באופן אוטומטי הוא בוחר כאן cut, אבל אני רוצה שזה יהיה new body. עכשיו, ברור שה-new body הזה הוא מתנגש עם הגוף הזה, אנחנו נסדר את זה עוד מעט. אז אוקיי. אז עכשיו יש לי כאן טבעת, גוף שהוא טבעת שיושבת בדיוק במקום, והיא מתנגשת. כרגע אין ספק שזה לא טוב, אנחנו נצטרך אחרי זה לסדר לה את הפתח. אז זאת הטבעת הראשונה. בואו נעשה עוד אקסטרוד, ונציג את הסקץ' השלישי, והפעם אנחנו נעשה את הטבעת החיצונית. אנחנו צריכים לבחור, כן? אז פה, אני מזכיר, זה הגוף הראשון, זה הגוף השני, זה הגוף השלישי. בואו נעלים רגע את הטבעת, כי היא כרגע מפריע. האמת היא גם אלה מפריעים, אפשר להוריד אותם. אני עושה אקסטרוד ואני בוחר את זה, את זה, את זה ואת זה. את הכל. בסדר? אני רוצה שהטבעת שלי תהיה זה. אבל מאיפה היא מתחילה? היא יושבת על פני הטבעת הראשונה. בואו נציג רגע את הטבעת. כן? זה new body. בואו נציג רגע את הטבעת. כן? אבל אני רוצה להגיד לו, תתחיל ממנה. כאילו, תתחיל מהטבעת שקיימת. אני אגיד לו from object. כן? מה האובייקט זה? ואז, אם יש לי את הטבעת, היא יושבת מעליה. יושבת מעליה. כמה? אני רוצה שהיא תעלה פליי. עכשיו, חשוב להשתמש בפרמטר פליי ולא במספר, כי ברגע שאני משתמש בפליי, אם אני משנה עכשיו את העובי של החומר, אני רוצה לעשות את זה מ-2 מילימטר או מ-6 מילימטר, אז כמובן אני משנה במקום אחד והכל משתנה. אז new body במקום, הטבעת הגדולה, נוודא שהיא מלאה, היא מלאה, כמעט מלאה. אז כאן גם כן, היא נראית לי מלאה, טוב, תכף נראה. אוקיי.
כן, חשוב לראות שהיא באמת, זהו, אתם רואים, היא לא מלאה, חסר החלק הזה, לא קרה כלום, נלך, נעשה edit feature, נסמן גם את זה, ואוקיי. זהו, עכשיו היא מלאה. חשוב לוודא שהטבעות מלאות, גם הטבעת הזאת היא מלאה, כן? זאת אומרת שעשינו אקסטרוד לכל הרכיבים, עכשיו משום מה, אני אראית כאילו היא נמצאת עליה. למה? כן? כי פה, from object, משום מה הוא לא בחר, כן? אנחנו צריכים לבחור את האובייקט, רצינו שזה יהיה צורה הזאת, מעליה, ומשהו פה בבחירה השתנה, זהו. אז עכשיו זה בסדר, ואם אני אראה את כל הגופים, אז יש לנו את הטבעת הזאת ויש את הטבעת הזאת מעליה, הסקצ'ים האלה, אפשר להוריד אותם, סיימנו עם הטבעת השנייה ונשאר לנו רק את הטבעת השלישית. את הטבעת השלישית נעשה בדיוק באותו אופן, כן, יש לנו סקץ' מוכן, זה הסקץ', הנה הטבעת, זה זאת, אנחנו נעשה לה אקסטרוד. עכשיו אפשר, אם קשה ככה לראות, אפשר פשוט להוריד את כל הגופים שמפריעים, אפילו את אלה. כן, זאת הטבעת, אני רוצה לבחור הכל, להקפיד שאני בוחר הכל, ואני רוצה from object, שהאובייקט שלי זה הטבעת הזאת, מכאן אני רוצה, ועכשיו שאני אעלה את הטבעת, היא תעלה כגוף נפרד מתוך הטבעת הזאת, כמה אני רוצה לעלות, אני רוצה לעלות פליי, כן, enter, new body, הכל בסדר, אז הנה body 5, ועכשיו סיימנו עם כל הטבעות, ומה שנשאר לנו כרגע, זה רק לעשות את החורים שבתוך הטבעות האלה. כרגע הטבעות הן מלאות, אני רוצה לעשות בהן חורים. אז מה שאני אעשה, אני אוריד את כל הגופים, למעט הטבעת האחרונה שעשיתי, ואני הולך לעשות סרטוט חדש עליה, על פני הטבעת האחרונה. עכשיו אני אעלה כאן את הגופים, ומה שאני אעשה, אני אעשה פרויקט, וברגע שאני עושה פרויקט, אני יכול לשקף קווים שהם לא קיימים. אז יש את הקו הזה והקו הזה. אלה הקווים של אלה, של בדי 1 ובדי 2, אני אעשה אוקיי, ואני רואה כאן את הצורה שאני רוצה לייצר, ואני יכול להוריד אותם. ואני אעשה קווים, עכשיו, אני יכול לעשות את זה להגיד, תחסר את הגופים האלה מהגוף הזה, אבל אני לא רוצה לחסר, כי אני רוצה בכל זאת לקבוע כאן מידה שאני אוכל לשלוט עליה. אני עושה את זה בצורה הבאה. אני יוצר קו, אני הולך על הקווים, על הקווים. אני רוצה ליצור את הצורה החיצונית, יצרתי את הצורה החיצונית של הפלוס הזה, שאני רוצה ליצור, חסר לי עוד פה, וסיימתי עם הצורה החיצונית. עכשיו אני יכול לבחור, כן, ואני רוצה לעשות אופסט. אני בוחר את כל הקווים שאני רוצה לעשות להם, ואני רוצה לעשות אופסט, ועכשיו אני יכול לשלוט בצורה. זאת אומרת, אני רוצה לייצר קו. עכשיו, למה אני רוצה לשלוט? כי אמרנו שאם אני נותן לחיתוך, הוא 0.4 מילימטר, 0.2 מכל צד. זאת אומרת, יש לי כאן 0.4, כמעט חצי מילימטר רווח. אז אני רוצה לעשות את זה יותר קטן. אני רוצה לעשות את החיתוך טיפה יותר קטן, בשביל שנחתוך, אני אקבל בדיוק והחיבור יהיה לוחץ. אז מה שאני אעשה כאן, זאת אומרת שאני מקטין, אני רואה כאן מספר, כן? ואני זוכר הקרף הוא 0.2. אז כאן אני ארשום קרף. למעשה, יצרתי, אם אני אסתכל
יצרתי כאן קו שהוא טיפה יותר קטן מהגודל של הזה, ועם זה אני יכול לחתוך, ושברגע שתחתוך הקרן של הלייזר, אז היא תעשה, נוכל להכניס את זה טיפה יותר בלחץ. וזה אפשר לשנות. אם עכשיו ראיתי, זה לא מתחבר טוב, וזה אני יכול טיפה לשנות את זה. עושה Finish Sketch, ואני בוחר את האקסטרוד, את החלק הפנימי, זה מה שאני רוצה, ואני רוצה לחתוך את כל שלושת הגופים האלה. כן, אני מזכיר, עשיתי את זה מעל החלק העליון, אז אני יכול לעשות Start פה, Extend to Object, לכאן. עכשיו חשוב לעשות to object, כי אם אנחנו משנים עכשיו את הקרף, אם עכשיו אנחנו משנים את העובי חומר, חשוב לי שהוא תמיד יחתוך לכל עובי חומר. ואם הייתי אומר לו עכשיו תרד 10 מילימטר, לא יודע, אם עכשיו אני אשתמש בחומר עבה, אולי זה לא יעבוד. אז אני מקפיד שהכל פה יהיה יחסי. Cut to object, אוקיי. ועכשיו יצרנו את שלושת החורים בכל הטבעות, ואפשר לראות את הסביבון בצורתו הסופית. אולי אפשר קצת לתת צבעים, לוחץ על A בשביל appearance. אני משתמש בדרך כלל בפיינט גלוסרי, בוא ניתן אלה, נעשה אותם שחורים אולי, כן, אלה נעשה שחורים, והטבעת הזאת אדומה, והטבעת הזאת ירוקה, ואולי גם זה ירוק. ירוק זה חיזוק. כן, אז קיבלנו פה את הסביבון שלנו בצורתו הסופית. כל מה שנשאר לנו עכשיו, סיימנו את התכנון, זה להכין אותו לחיתוך, ואחרי שנכין אותו לחיתוך נוכל להוסיף עליו את כל הדברים שאנחנו, אם אנחנו רוצים, ציורים, איורים, שינויים, הכל אנחנו יכולים להוסיף אחרי שגמרנו לתכנן אותו.